שלום, שלום למי שנמצא. אריקה, שומעת? כן. יופי. אני אעצור אותה. טוב, שלום חברים. שמי חיים מנדה, ואני מדריך טיולים לחו"ל, ואני גם חבר בוועד של מועדון הגמלאים בכפר יונה, והחלטתי לרגל המצב, ואני גם מרצה בכל מיני מקומות, גם בזום, גם מקומות אחרים, ולרגל המצב, בדיוק סיימתי הרצאה חדשה על יעד חדש שהוא באמת מרתק. הייתי בו לפני, בספטמבר האחרון. יעד נהדר, יעד יפה, וסיימתי להכין את ההרצאה הזאת. אמרתי, עקב המצב הנוכחי, שאנחנו רצים מהממד למקרר, מהמקרר לממד, אז לתת את ההרצאה הזאת חינמית לכולם, פתוחה לכולם, בלי קשר לכלום ובלי קשר לאף אחד. אני מקווה מאוד שתהנו, אולי יש פה ושם עדיין צורך בעדכונים של טוב, אתה רוצה לשמוע על אלבניה? אז בוא. יש לי טלפון, אני לא פה. עדיין יש צורך בעדכונים, חבר'ה. אני לא רוצה להשתיק אתכם. מי שרוצה לשים מצלמה, אני באמת רוצה לראות את האנשים. תסגור את המיקרופונים. רק באמת תנו לאחרים, תסגרו את המיקרופונים, שאני לא אשתיק אתכם. ומצלמת אפילו, שנראה אתכם. ומה שרציתי זה באמת בגלל המצב הנוכחי, לפתוח את ההרצאה לכולם, בלי קשר לכלום, ובמוטו שאם נהניתם, ספרו לחברים, זה הכל. זה מה שאני צריך מכל ההרצאה הזאת. עכשיו, ההרצאה היא חדשה לגמרי. אני, בטח יש עוד דברים שאני צריך לעדכן, אולי תיקונים כלשהם, אבל אני מקווה שתהנו גם מהתמונות, שרוב התמונות רוב התמונות הם שלי, חבר'ה, הם שלי, שאני צילמתי, והיה קשה לבחור מה בדיוק לשים. אני מקווה שתהנו מזה, ממה שתראו, ונתחיל עכשיו. רגע. אתם רואים את המצגת? כן. תגדיל אותה קצת. תגדיל אותה קצת. ביי, רוני. רגע. אני קוראת באירופה, אלבניה. אולי תסגרו את המיקרופונים שלכם? למה? בעיה עם המיקרופונים שלהם, הם מדברים מרחוק. טוב, חברים, רגע. הם מדברים בקרוב. לא, רגע. זה בסדר, זה הבעיה היא של אלה שמשדרים. זה עובדה, יש הבדלים בעוצמות. נכון. כשמישהו מדבר מתוך האנשים פה, נכון, כי הם שומעים מדברים את זה מקרוב. חזק. גברת נעמי, תסגרי את המיקרופון. אני שם את זה בצד, כי אני לא יודעת ממש.
חיים, מנדה. נו, איפה נעלם לי? נו, תחליט כבר, תתחיל. הנה. חבר'ה, רואים את המצגת מלאה? לא. לא. עכשיו כן. אתה יכול להתחיל, חיים. טוב, רגע. זה המיתולוגי שלהם, הגיבור. אבל נראה, המלך זוגו. דליה, שלטון טוב, הונגר. אנחנו נתחיל. סטנדרבורג. די, לא משהו לא בסדר, שנייה. זה היה אלכסנדר שלהם, זה היה סטנדרבורג. המיקרופון שלנו סגור? בתי הספר שיש בדבר, עכשיו רק על גננת. רואים את זה. יופי. מה? תיקנת את המיקרופון בווידאו? כן. למה לא רואים בגדול? זה הכי גדול שיש. די, תסגרו את המיקרופון כבר. טוב, עוד פעם נתחיל. שלום לכולם. שמי חיים מנדה ואני מדריך טיולים ומרצה. אני מדריך ביעדים פורטוגל, ספרד, איטליה, כל הבלקנים, האיים מדרה והאיים האזורים ששייכים לפורטוגל. ואני מרצה, יש לי למעלה מ-20 הרצאות שאני משתדל היום בזמנים הטובים לתת אותם פרונטלית. פה יש חלק קטן מהרצאות. יש לי הרצאות על יהדות ספרד ופורטוגל שזה ההתמחות שלי, כל הנושא של יהדות ספרד, פורטוגל, הגירוש, אחרי הגירוש, אישים וכל מיני וריאציות של מה שקשור ביהדות ספרד ופורטוגל. אפילו יש לי הרצאה על פיראטים ופיראטיות ופיראטים יהודים שומרי מצוות שחלק מהם היו גם ממגורשי ספרד ופורטוגל. ועוד הרצאות בנושא של אמנויות, דברים יפים שאני רואה ולפעמים אני אוהב. לקחתי למשל על 25 תחנות המטרו היפות בעולם ועשיתי מזה הרצאה יפה עם תמונות יפהפיות. יש כל מיני דברים כאלה שאני משתדל להגיע לכל מקום, לכל מזמין ולתת את ההרצאות. זה לגביי. עכשיו, אלבניה. אלבניה זה מקום באמת שיצא מהצללים, ככה קראתי להרצאה, מהצללים לאור השמש. ומבחינתנו, כמה קרוב, אבל עדיין רחוק. זו מדינה שהייתה 40 שנה סגורה ומסוגרת בפני כולם. הייתה קומוניסטית, שלט בדיקטטור. באמת קשה מאוד. אני שמעתי סיפורי זוועה מאנשים מקומיים על מה שקרה שם ב-40 שנה האלה, ובאמת הם לא רוצים לשמוע את זה יותר. אוקיי. חזקה. חבר'ה, תעיר אותו. יש לנו אזעקה במודיעין. חבר'ה, אנחנו נהיה אזעקה. יש הרתעה. רגע, עדיין אין אזעקה, חבר'ה. יש למישהו אזעקה כבר? לא, זה רק התראה. אז זה רק התראה, בואו נמשיך עד שיהיה אזעקה, ואז נעשה הפסקה קטנה, ונחזור הוא אומר חזרה. להמשיך עד שתהיה אזעקה, יש אנשים שצריכים כבר לצאת.
מה זה שטויות אנחנו האלה? נחושים לתת את ההרצאה. אתה יכול להגיד התראה לפני הוא אומר להמשיך, התראות צריכים לצאת כבר. תגיד, תכתוב את זה. חבר'ה, לא, הרבה פעמים אומר להמשיך עד שתהיה התראה, עד שיהיה אזעקה. זה לא נכון. כשיהיה אזעקה ניכנס לרמזים. תלכי למבט. אני שומעת יואב, אתה בא? מי שהממ"ד רחוק לו זה משהו אחר. אפשרות לעצור את ההרצאה עד שיגמר ההתראה הזאת, כי צפויות כאן אזעקות. ואנחנו יוצאים לפני. אנחנו יוצאים בהתראה, כי ההתראה מאוד קצרה. ההתראה מאוד קצרה אצלנו כאן במודיעין. כן, גם אצלנו. לא, אבל זה רק התראה, לפעמים אין אזעקה. איך שאתם אנחנו רוצים, לא חבר'ה, יודעים מה זה שטויות האלה. אין לי בעיה שנעשה הפסקה 5 דקות, הנה מה קרה? יש התראה. עוד פעם. מה זה הוא מתווכח שיש את זה? מה זה השטויות האלה? גברת נעמי, תסתרי את המיקרופון. זה לא... טוב, גם אצלי, טוב, חבר'ה, בואו נסגור ל5 דקות, 10 דקות כמה שצריך, ונחזור שוב פעם. תשאירו את הזום פתוח, אני אחזיר את המצגת להתחלה, רק התחלנו. אני מאוד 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 רציתי לעשות את זה ורוצה לעשות את זה. גם אתה לבוס? אנחנו מדברים בדין לאזור מרכז הארץ, אנחנו רואים את האיראנים שרוצים לשגר מטוסים גדולים יותר, מטחים כבדים יותר שבספורט טילים בליסטיים. זה לא מצליח, שגרים טילים בודדים. יש סיפור בשביל החיות כמובן, בפיקודי העורף, לקחת את הדבר הזה. מי שנמצא, חבר'ה, לעשות סימן יד, מי שנמצא. זה מציאות. בבקשה מכולם לסגור מיקרופונים, שומעים? תסגרו את המיקרופונים בבקשה. השתקתי את כולם. אני אדבר. אז מי שישנו, בבקשה שירים, יעשה סימן יד. נראה כמה ישנם פה. שניים, יש פה כמה. אז אני לא רוצה לקפח את אלה שלא נמצאים. אז נספר לכם, הטיול האחרון שלי היה לאלבניה ומקדוניה הצפונית, או צפון מקדוניה. הייתה קבוצה סגורה של גמלאי תעש, מה שנקרא היום אלביט, קבוצה מאוד נחמדה, ובאמת היה כיף לטייל ולראות. אני פעם ראשונה שהגעתי לאלבניה, זה היה ב-2019. הגעתי ללמוד את המקום. חיים, שומעים אותך חלש, אתה יכול יותר חזק, יותר קרוב למיקרופון. כן, כן, אני אדבר יותר חזק. הגעתי בפעם הראשונה לאלבניה ב-2019 במסגרת טיול לימודי שעשינו בארגון לכל המדריכים, איזה 30 מדריכים. יצאנו להכיר את כל הבלקנים. ב8 ימים עשינו את מונטנגרו, אלבניה, קוסובו ומקדוניה הצפונית. אבל לא היה לנו טיסות ישירות, אז גם בדרך עברנו דרך סופיה. אז ב8 ימים 5 מדינות, זה היה מאוד צפוף.
ואז כמה אתה יכול להיות בכל מקום. ולאלבניה הרגשתי צורך להיות עוד פעם. ואז התארגנו קבוצה קטנה של מדריכים, 14 איש הפעם, ועשינו טיול עומק על כל אלבניה. מצפון לדרום ומזרח מערב, באמת היה טיול נהדר. בספטמבר, אוגוסט האחרון, לקחתי קבוצה לאלבניה ולמקדוניה הצפונית. עכשיו, מה שרציתי להגיד בכל ההיסטוריה הזאת, שבהפרש הזה בין 2019 ל-25, יש כמעט 6 שנים, אלבניה השתנתה לגמרי. באמת לגמרי. ממה שפעם היו אומרים עליה עזה של אירופה וזה, היום שונה לגמרי. אני בעצמי, בפעם עכשיו שהייתי, התפעלתי מהשינויים של רחובות, של בניינים, של ראש העיר, שהיום הנשיא היה ראש העיר קודם, של טיראנה. מה עשה? הוא אמן מוכר. לקח וצבע, לקח רובע שלם, וצבע את הרובע בכל מיני צבעים, כדי שיהיה צבעוני לחלוטין, בכל מיני צבעים. באמת פתאום אתה רואה מאסלאם, מהחרושצ'ובסקים, מה שנקרא הבניינים הסובייטים, הרכבות האלה שבנו, צבע אותם בכל מיני צבעים ונהיה ממש חמדה. המון מבנים חדשים, גורדי שחקים, יש גורד שחקים אחד במרכז עם הפצוף של סקנדרברג, משהו, אתם תראו את זה יותר בהמשך. לקחו את המצודה הישנה במרכז העיר והפכו אותה למרכז בילוי יפהפה. באמת, כך שאני כבר בעצמי חשתי השינויים הגדולים שקרו במשך השנים האחרונות באלבניה. אז מה דעתכם שנחזור להרצאה? אני אשתף חזרה את המצגת. טוב, נתחיל. אני התחלתי לספר אני קראתי לאלבניה מהצללים לאור. זה מה שסיפרתי לכם גם עכשיו, שבאמת הייתה אלבניה סגורה ומסוגרת, אפילו בפני הסובייטים. רוג'ה, ששלט 40 שנה כדיקטטור, היה מאוד חשדן, מאוד פחדן, חשש מפלישות, חשש מהשכנים, חשש מכולם, סגר את המדינה לגמרי. לכן, אם תסתכלו על התמונה ששמתי בצד שמאל, למטה, אתם תראו את התקופה שהוא בנה אלפי בונקרים, שעד היום רואים אותם פה ושם, אבל כבר היום פחות. בפעם האחרונה שראיתי, באמת כבר ראיתי פחות. אנשים לא אוהבים את הדבר הזה, לא אהבו את הדבר הזה אז, ובטח שלא היום. ועדיין, אם תסתכלו עליי בצד ימין, עדיין המדינה באמת שווה, תוססת, יש שווקים יפים. הבזארים של פעם, באמת, עדיין יש גם אותנטיות, וגם שינויים וגם ארץ יפהפייה. הדגל של אלבניה, כמו שאתם רואים, זה מורכב מעיט דו-ראשי, שמסתכל לשני הצדדים. זה למעשה הסמל והחותם של המשפחת של ג'וזרי קסטוריאני, שזה הסקנדרברג, הוא הגיבור הלאומי מהמאה ה-15, שהוביל לניצחון על העות'מאנים ולחוזה לבסוף עצמאות מהעות'מאנים, או אוטונומיה יותר נכון. זה בצד ימין סקנדרברג. אני אספר לכם אחר כך
למה יש לו קרני תיש על הקסדה. ובקצרה, תמצית של ההיסטוריה האלבנית. אפשר ללכת הרבה יותר רחוק עוד מתקופת חבר'ה, לא לקשקש לי על הזה, על המצגת. מישהו הפעיל עט. אני לקחתי רק את העת החדשה יותר, מהעצמאות ב-1912, מהעצמאות, אחרי 400 שנים של העות'מאנים. היה ניסיון דמוקרטי, ואז נבחר ראש ממשלה, ואחר כך הפך את עצמו למלך, זוגו, שהוא שלט בחסות. חבר'ה, מישהו מקשקש לי על זה, באמת. אחר כך במלחמת העולם השנייה, כיבוש איטלקי, נאצי, וסיפור של הפרטיזנים, גם פה היו פרטיזנים. אוג'ה היה אחד מהפרטיזנים, ולכן כשנגמר הסיפור עם מלחמת העולם השנייה, הוא עלה לשלטון והפך להיות במהרה לדיקטטור, שעד מותו, עד 1985, הוא שלט ביד רמה וביד חזקה ובזרוע נטויה, וכל מתנגד שעשה פיפס באיזשהו מקום הוא היה עקב אחרי כולם, והיה באמת שלטון אימים של אוג'ה. אחרי שהוא נפטר, ועוד קצת המשיכו, המפלגה שלו המשיכה, בסופו של דבר כשנפלה ברית המועצות, אז גם הסובייט, הקומוניזם פה נפל, ואז התחיל באמת כאוס של רפובליקה חדשה, והמעבר לדמוקרטיה היה קשה. ואחד מהדברים הקשים שהיו שם היה שהמדינה נפלה למין אימור של משבר הפירמידה, שהעסיק כמעט את כל המדינה ואת האנשים ואת המדינה, ובסוף כמעט הייתה קריסה כלכלית. אבל לאט לאט התחילו לשקם. היום הם מסתכלים קדימה, הם כבר נכנסו לנאטו, והיעד הבא שלהם זה להיכנס לאיחוד האירופאי. יש להם עדיין כמה בעיות להיכנס לאיחוד האירופאי בגלל המאפיות שיש להם שם, בגלל האלימות, אבל לאט לאט יש כל מיני חוקים, כל מיני דברים שהם צריכים לתקן עדיין, אבל לאט לאט הם משיגים את זה. מיקום הגיאוגרפי, אתם רואים, בין מונטנגרו, סרביה, מקדוניה ויוון והים האדריאטי. מקום נהדר, ממש יפה. ולאורך, יש להם חלק מהחוף האדריאטי שמתחיל מיוון, מסירנדה וקצת למטה, בטרינט, והאי קורפו זה 18 קילומטר מהחוף, ממש. יש מעבורת יומית שעוברת בין קורפו, יוון, לאלבניה. ולאורך החוף, חבר'ה, יש טיילת שמתפתחת ומתפתחת, ונהפכת לדברים, מקומות יפהפיים. הארץ היא הררית, לכן היא לא, חלק גדול ממנה יושב על ההר, לכן רק באזור המישורי, הירוק, שם רוב הערים, והערים עם עין, וגרים שם רוב האנשים.
מישהו קשקש לי. טוב, נמשיך. אלבניה. לא, מישהו קשקש לי. רגע, למה זה קפץ ככה? עיר הבירה של אלבניה היא טיראנה. כל השטח של המדינה הוא 28,748 קילומטר מרובע. שלנו זה בסביבות 26,000. רק שמספר התושבים פה זה 3 מיליון. ואנחנו מצטופפים על שטח דומה עם קרוב ל-11 מיליון. אז רק שתבינו. שאצלנו, למרות שיש חצי מהמדינה מדבר, אנחנו מאוד מאוד צפופים. ולכן יש הרבה מרווח נשימה שם. אף על פי שבעיר טיראנה באמת גרים הרבה אנשים, רוב האנשים גרים בטיראנה. השפה הרשמית של אלבניה היא אלבנית, וזו שפה שלא דומה לאף אחד, ולשום שפה אחרת. שפה מקורית שלהם, ואף אחד לא יודע מאיפה המקור שלה, והדת השולטת שם זה אסלאם. אבל חבר'ה, לא לבעל מהאסלאם. האסלאם שם, היות ו40 שנה היה שלטון קומוניסטי, אז הצניעו את הדת לגמרי, לא נתנו חשיבות לדת. הם התרגעו, הדת היא יותר סופית, יותר רכה. הם דתיים, אבל לא פנאטים, ויש להם גם כמה קודי התנהגות, שאחר כך נדבר עליהם, שגורם להם להתנהג באופן מסוים כלפי אורחים, כלפי זרים, כלפי אחרים. כך שבאמת זה שונה מהקיצוניות. אבל לאט לאט חודרים שם גם כן כל מיני גופים שמנסים לשנות את המצב, אבל נקווה שזה לא יהיה. היא מדינה עדיין מבחינת תעשייה חלשה מאוד. אין הרבה תעשייה, היא הייתה סגורה גם כן הרבה שנים, אז לא פיתחו בהרבה את הזה, אבל החקלאות יש, ובעיקר מרעה, גידולי שדה וכו'. תחבורה, יש להם נמל, לשדה תעופה הראשי קוראים האם תרסה, יש להם נמל ימי, ותחבורה בסבירה של רכבות ושל אוטובוסים. לא משהו מיוחד, אבל יש. פני השטח, הגיאוגרפיה שלה, היא, כמו שאתם רואים, היא הרבה הררית, בעיקר בצפון שמתחברים לדולומיטים ולאלפים הדינריים בהמשך, והמדינה היא באמת, יש כמה רכסי ערים שהם גבוהים מאוד. ויש כמה איים קטנים ששייכים לאלבניה. יש שני ערים בולטים, זה באלבניה, והם זרצה והאפירוס. היא זרצה בגובה של 2,692 בדרום מערב אלבניה, והרי האפירוס שמתחלקים עם יוון, שהם גם גבוהים. אז אתם רואים פה את התמונות של הזה. ויש להם כמה איים קטנים, קשמיל, והאי קשמיל זה בדרום, לא רחוק מקורפו, ובתוך הים האדריאטי. וזה בתוך גם כן האי סזן למעלה בצפון, ויש עוד כל מיני איים קטנטנים בכל מיני מקומות. 4 נהרות, בעיקר נהר אדרין הלבן, אדרין השחור ואדרין עצמו, אחד נכנס בתוך השני. הביסטריצה מתחיל במעיין ונשפך לים היווני.
אדרין, נקודת מפגש של הנהרות אדרין הלבן, אדרין השחור, נשפך לים האדריאטי. ושני הנהרות האלה נשפכות לתוך האדרין עצמו, שאחר כך נשפך פה לים האדריאטי. והם יפהפיים, לשוט בהם, לבקר בהם, זה משהו... באלבניה קיימים שני סוגי אקלים, בעיקר בגלל הגיאוגרפיה, שחלק הוא הררי וחלק הוא מישורי, לכן יש הבדלי אקלים בין ההררי למישורי, ופה אתם יכולים לראות שבחודשי ינואר זה מגיע עד 10 מעלות או ב-0, וביולי די חם שם. דמוגרפיה. באלבניה חיים כ3 מיליון אוכלוסייה, שהיא ממוצא אלבני. ממש מוצא מיוחד, שונה, והוא לא בוסני ולא כלום, אבל גם גרים שם עוד מיעוטים, כמו מקדונים, מונטנגרואים, צוענים, סרבים, מצרים וכל מיני בלקנים אחרים. אבל כ85% מהאוכלוסייה הם אלבנים. תוחלת החיים היא בסדר, סבירה. הגברים תמיד חיים פחות, אז אין מה לעשות. התפלגות דתית. 60% הם מוסלמים סונים. 17% נוצרים, מתוכם 10 קתולים ו6.8 אורתודוקסים. וחסרי דת יש מעט. אבל מה שרציתי להגיד, יש גם עוד דת אחת, שתכף אנחנו גם נדבר על זה, שהם הבקטשים. זה סוג של אסלאמים אחרים. יש בנו כמה מסגדים חדשים, אבל אין הרבה מסגדים. בשנים האחרונות הולכים יותר למסגדים ולכנסיות. יש התעוררות דתית מסוימת, אבל עדיין לא בכמויות. עדיין יש להם את המורשת האיסורית של התקופה של אוג'ח, אני אדבר עליו גם כן, של הדיקטטור. השפה האלבנית, כמו שאמרתי, נחשבת כייחודית, והיא לא הייתה חלק מיוגוסלביה לשעבר, שלא תטעו. היא הייתה כל השנים עצמאית, ונחבאת ומסתתרת בין הזה, לעומת השכנים שלה, אם זה מונטנגרו, אם זה מקדוניה, אם זה סרביה. כולם היו שייכים ליוגוסלביה. ופה אתם יכולים לראות, יש במרכז טיראנה כיכר ענקית, כיכר סקנדרברג, שבמרכזו יש את הפסל של סקנדרברג, שנדבר עליו תכף, ומוזיאון הלאומי. המוזיאון ההיסטוריה הלאומי מציג את ההיסטוריה מכמעט אפס, דרך האילירים, דרך הרומאים, דרך אחר כך כל הדרך עד העצמאות שלהם מהאוטומנים ולחופש. אז בפנים יש מלא מוצגים, באמת יפה. בפעם האחרונה שהייתי שם היה בשיפוצים, אז לא יכולנו להיכנס שוב. אבל הוא מאוד מאוד מרשים, והממצאים בפנים באמת מרתקים. אני רוצה לספר לכם על סקנדרברג, כולם מדברים על סקנדרברג, הוא מופיע כמעט על כל פסל רענן, ובכל פינה רעננה, ובכל כיכר. דמותו היא דמות אחד מהמפורסמות ביותר שיש. והוא נחשב לגיבור הלאומי של זה. הכינוי סקנדרברג זה פשוט עיוות. זה הייתה הדרגה שלו בצבא האוטומני. הוא בתחילה, יש מה שנקרא
העות'מאנים היו חוטפים ילדים של נוצרים, הוא היה נוצרי. חוטפים ילדים של נוצרים, של יהודים, של בקטשים, אחרים, מאסלמים אותם והופכים אותם לחיילים וקצינים, אפילו הגיעו לקצונה. היאנצ'רים, והוא גם היה אחד כזה, והוא נלחם בתחילה בשורות העות'מאנים, עד שנלחם באיזה מלחמה אחת נגד אוסטריה, והוא... חיים, השיקופיות שלך לא זזות. זה תקוע. אתה עושה תעודת הזיהוי. עכשיו לא השתנה שום דבר. השיקופית שמופיעה זה אלבניה תעודת זהוי. לא זז. והלכת קדימה. כל מה שדיברת, השיקופיות לא עברו. אז רגע, שנייה עוד פעם. אין שינוי. רגע. עכשיו? אין שינוי. זו אותה שיקופית של תעודת הזהות. מה יכול להיות? עובדה. עכשיו זז משהו. עכשיו זז. עברת עכשיו לזה. עכשיו יש פה את השיקופית של התחבורה. פני השטח. עכשיו התקדמת. אוקיי. אז... גם על זה דיברת, על הפירוס ועל יזר. כן, זה הנערות. סוגי האקלים דיברתי. עכשיו אנחנו בשיקופית של הנערות, כן. עכשיו דמוגרפיה. עכשיו לסוגי אקלים ודמוגרפיה. יופי. אז פה היינו. כן. האחרון. תמשיך. אז כמו שאמרתי, ההתפלגות שלהם זה 85% אלבנים, ועוד נוצרים, ויש שם באמת, אני הכרתי בחורה שהיא סוכנת נסיעות, הייתה מדריכה שלנו, היא מופיעה בריקוד ההוא שהראיתי לכם קודם, היא נוצריה קתולית, והיא נשואה למוסלמי, והם חיים. ואני מכיר עוד בחורה אחת יהודיה דווקא, שנוסעה למוסלמי, והיום הם גרים בארץ. חצי שנה פה, חצי שנה שם. אז הם לא נותנים חשיבות מיוחדת לעירוב. אנחנו נראה בהמשך את הערים היפות, ברת וכן הלאה. השפה האלבנית, הסברתי שזה שפה ייחודית מאוד, וזה לא האירופה ההודית שבערך היא האבא והאימא של כל השפות באירופה. כיכר סקנדרברג, דיברתי במרכז טיראנה, אנחנו עוד נדבר על טיראנה. והגענו לגיבור הלאומי, הגיבור הלאומי קסטוריוטי, הוא בילדותו נחטף על ידי העות'מאנים, הפכו אותו ליאנצ'ר, הוא נלחם בשורות העות'מאנים בתחילה, והגיע לדרגת קצונה שם.
ועד כדי כך שקראו לו, הכינוי שלו היה איסקנדר, יעני אלכסנדר בטורקית. איסקנדר ביי, יעני כמו אלכסנדר, אז זה הכינוי שלו וזה הפך להיות סקנדרברג, השם שלו, הכינוי הסופי שלו. והוא נלחם בעות'מאנים במאה ה-15, ויש את הקרב המפורסם ביותר. כמו שאמרתי, הנצחה מופיע בכל הפסלים, בכל מקום, בכל צומת רעננה, בכל כיכר רעננה, ומופיע בכל הפסלים, רכוב על סוס, ועם קסדה, שעל הקסדה לא שומעים אותך, חיים. עם קסדה, שעל הקסדה, אם תשימו לב, יש קרניים של עז. מה הסיפור של הקרניים האלה? הוא היה נצור בקרויה, הוא נולד בקרויה, והוא עם קבוצת חיילים קטנה יחסית, ומסביבו היו אלפים של צבא עות'מאני שצר על המצודה של קרויה. ובלילה אחד החליט לעבוד על העות'מאנים. הוא לקח עדר עזים גדול, הצמיד להם לקרניים לפידים, ושילח אותם בלילה, את העזים עם הלפידים, למול הצבא העות'מאני. ואז לצבא העות'מאני נבהל, חשב שכוח רב רץ מולו עם לפידים, בינתיים הוא הקיף אותם, עקף אותם מסביב, ופגע בהם במנוסה, וככה הוא ניצח את הקרב הזה. לכן מאז הקסדה שלו זה הקסדה הזאת. איפה זה? טוב, אני אראה לכם אחר כך. הוא קבור בעיר לז'ה, שם הוא הגיע לשם, הוא קיבל מלריה ונפטר, ואז קברו אותו פה. אחר כך בהמשך בנו על זה מוזולאום, והוא נקבר כנוצרי כמובן. נדבר על אוג'ה. אוג'ה היה פרטיזן. הוא נולד בג'ירו קסטר, בעיירה מאוד יפה, שדרומית טיפה באלבניה, והוא שלט מ-1944 עד 1985, שבו הוא נפטר, שלט על כל אלבניה. ושלט ביד רמה ובזרוע נטויה, כמו שהוא רדף את כולם, האזין לכולם, משטרה חשאית חזקה מאוד, עצרו הרבה אנשים. הגענו יום אחד, יש מקום, בית שנקרא בית העלים בטירנה, המדריכה המקומית שלנו לקחה אותנו לשם, להראות לנו, זה היה בית של המשטרה החשאית, משם האזינו לכל הבתי מלון, כל האורחים שהיו מגיעים, כל אחד היה במעקב. אף אחד לא יכול להסתובב לבד במדינה. והיא סיפרה, באחד החדרים יש לוח עם שמות כל הקורבנות של המשטרה החשאית ההיא שפעלה בבניין הזה. בית העלים, The House of Leaves. ואחד מהשמות היה השם של אבא שלה. והיא סיפרה לנו, וכמעט בכינו כולנו, כן, על העינויים שאבא שלה היה מורה, מחנך, אינטליגנט, סופר, ועינו אותו עינויים קשים מאוד. כשהוא יצא, בסופו של דבר שוחרר, אבל הוא לא חזר להיות אותו אחד, הוא היה שבר כלי אחרי הטיפול שעשו לו. ושם יש מוזיאון היום שמראה את האמצעים של ההזנות והכל. אז 40 שנה הוא הנהיג את זה, מ-1941 עד 1985, זה יותר מ-40 שנה.
וכמו שאמרתי, דיכוי פנימי. ואחד מהדברים המיוחדים שעושה, הוא פחד מפלישה זרה, ובנה אלפי בונקרים. אומרים 200,000, יש אומרים 700,000. מלא, עד היום יש סימנים, מלא בונקרים שישנם בכל המדינה. הוא הקים לעצמו עוד בחייו מבנה שנקרא פירמידה, כי הוא רצה שזה יהיה המוזיאון שלו. בסופו של דבר, היום זה אזור קונגרסים ולא המוזיאון שלו, והוא נקבר במקום אחר. בואו נשמע קצת מוזיקה שלהם. הערים הראשיות, כמובן טיראנה שהיא העיר הבירה, אני סימנתי לכם פה את המספרים של כל אחד, איפה נמצא כל אחד. ולורה זה עיר העצמאות, ברת זה עיר 1000 החלונות, דורס זה ממש על הים, מקום יפהפה, סרנדה זה עיר הכי דרומית, יש עוד משהו קטן, קרויה זה העיירה של סקנדרברג, יש שם דברים יפים, מוזיאון של סקנדרברג, מוזיאון האתני, ויש סקודר, סקודר זה על האגם פוטשה, חלק מהאגם שייך לאלבניה, חלק שליש לאלבניה ושני שליש למונטנגרו. יש פה עוד אגמים וגם ערים יפות, שזה אגם, פרספה ואוכריד, שמשותפים עם מקדוניה הצפונית. אתם רואים פה. עכשיו חבר'ה, לעבור מאלבניה למקדוניה וחזרה, אין שום בעיה. אתה עובר את הגבול גם כישראלי, עושים ביקורת גבולות, שמים לך חותמת על הדרכון, ואתה עובר. אנחנו עשינו הלוך וחזור, כי התחלנו באלבניה וסיימנו באלבניה. אז אין שום בעיה, ויש שם כמה מקומות יפהפיים גם במקדוניה. אני רק אזכיר את העיר היהודית ביותר שאני חושב שהייתה קיימת באירופה, זה ביטולה, או היום זה מונסטיר. אז הייתה מונסטיר, היום ביטולה. וסקופיה, סקופיה גם יפהפייה, ויש עוד כל מיני דברים יפים לראות גם פה, אבל זה להרצאה אחרת. נעבור על עיר הבירה של טיראנה. זה סיפרתי לכם על הכיכר המרכזית, כיכר סקנדרברג, באמת כיכר ענקית. פה המוזיאון הלאומי, המוזיאון ההיסטורי הלאומי, פה המלון, פה בית התרבות שלהם, העולם קונצרטים, סימפוניה, ופה הטמבי, המסגד המרכזי, ופה אתם רואים למטה את סקנדרברג על סוסו, ומקום יפהפה. עכשיו ממש קרוב לכל העיר, ופה עכשיו בנו איזה מגדל לא רחוק מפה, מגדל יפהפה שלא מופיע בתמונה הזאת. בטיראנה יש היום כמעט 500,000 איש, הרבה עלו מהפריפריות, והיא עוד גודלת, ובונים שם הרבה מבנים חדשים, ובאמת היא מתפתחת מאוד מאוד יפה. זה, כמו שאתם רואים, את הפסיפס הענקי שספר את כל הסיפור של האלבנים, על הפסיפס הזה מההתחלה של האילירים עד עצם היום הזה, עד העצמאות.
הפסל, ואתם רואים מאחוריו את המסגד הטמבי. הנה. הטמבי מסגד, דווקא בנייתו החלה ב-1789, זה אחד מהמסגדים הוותיקים ביותר. ועל ידי מולה ביי, שזה אחד מהאדריכלים העות'מאנים המפורסמים ביותר. אחר כך הבן שלו השלים. בזמן השלטון הקומוניסטי הכל היה סגור. ובפנים שווה לראות. רחוב הבילויים. בצד ימין זה הפירמידה שאוג'ה בנה כמוזוליאנו עצמו, אבל היום זה שיפצו אותו, שינו אותו, וזה היום מרכז קונגרסים, מרכז אחר. הבלוק, יש רחוב שהיה רוב המשרדים הממשלתיים, הפכו אותו לרוב הבילוי, מאוד יפה, עם בתי קפה ומסעדות, ופה ממש לפני זה, לפני התמונה האמצעית בצד שמאל שלו, ישנו את המבנה, את הבית, בית המגורים של אוג'ה. ממש הוא גר פה, כי זה היה רוב בנייני המשרדים וגם בית הנשיא. וזה המשרדים עצמם, משרדי הממשלה, בעניין העירייה. עכשיו, אתם רואים את הרחובות האלה שם בעיקר באמצע? מתחת לכביש הזה, הדרך הזאת, מסתתר סוד גדול. ותכף אנחנו נראה אותו. כל הבניינים האלה, מתחתם יש סוד גדול. וזה המדרחוב, באמת עכשיו שינו אותו יפה, אחד מהמדרחובים היפים. פה נתנו את העירייה מתנה, אני לא יודע, זו תמונה שלי, צילמתי ב-19, נשכח. הוא עטוף כמתנה. היה איזה חג. זה האוניברסיטה. עכשיו, ליד האוניברסיטה יש גן יפהפה, שמו שלט הנצחה ליהדות אלבניה. אני לא אספר הרבה על יהדות אלבניה וכולי, יש סיפורים שלמים. אני רק אגיד שזה הארץ היחידה, המדינה היחידה, שבמלחמת, היא הייתה כבושה. היא הייתה כבושה על ידי האיטלקים והכל, שבמלחמת העולם השנייה, והאיטלקים והנאצים, במלחמת העולם השנייה, בסיום המלחמה היו בה יותר יהודים מאשר בתחילתה. הרבה יהודים הגיעו לשם וקיבלו מחסה וקיבלו הגנה מהתושבים לפי חוקי הבאסה. הבאסה זה הקוד האתי של המוסלמים האלבנים. אנחנו נדבר על זה אחר כך. עכשיו, הנה אתם רואים בכל פינה היה בונקר. הנה פה בצד ימין אתם רואים, זה אחד מהבונקרים שבמרכז העיר. וכמו שאמרתי לכם, מתחת לבנייני הממשלה מסתתר לו בונקר אחד מיוחד. זה נקרא בונקר 2. אז אנחנו ניכנס לשם, ותראו, זה היה המקום של המשטרה החשאית. פה יש מלא חדרים למטה, מלא דברים. שם היו עושים את ההאזנות, שם היו עושים את העינויים, שם היו עוצרים את האנשים. פה אתם רואים בכניסה, בכיפה הזאת, בחלק הפנימי שלה, זה תמונות של הקורבנות של המשטרה החשאית. אז בואו ניכנס פנימה. אז זה, אתם רואים, בפנים יש חדרים, וכל חדר מייצג משהו. את המדים שלהם, את... רגע. זהו. ממש, בפנים אתם רואים, ממש מלא חדרים, ובמקביל יש עוד, כל הרחבה מתחת לכל המשרדים, ויש כניסה מהמשרדים ישירות לפה. משרד הפנים, משם היו תופסים את העצור, מורידים אותו באופן חשאי ישר למטה. ממעברים
מיוחדים, זה. ואתם רואים פה, יש את אמצעי קשר, אמצעי האזנה, את אמצעי דיכוי, חדרים של אסירים, ממש מוזיאון שאתה מצטמרר כשאתה נכנס פנימה. וזה בחוץ בעיר, באמת עיר יפהפייה. זה עם התרסה, ישראל צ'מאלי היה סופר וידוע שלהם ומשחרר. המדרחוב, מרכז טיראנה שוקק, היום יש הרבה יותר. זה מה שסיפרתי לכם, לקחו את המצודה הישנה ושיפצו את הכל והפכו פה את המצודה, זה ממש חדש. ונתקלתי בו רק עכשיו בנסיעה האחרונה. אז אתם יכולים לראות את המסעדות, את הכל, אכלנו פה באמת במסעדה הזאת והיה ממש נחמד. תסתכלו על המגדל הזה, יש בליטות, אם תסתכלו בזווית מסוימת אתם תראו את הפנים, את הפורטרט של סקנדרברג. פה בכל הבליטות האלה שהם חלק מהמבנה. טוב, אני צריך להזדרז. מאחורי המוזיאון יש פינה של כל הפסלים שזרקו, שהיו בעיר, של אוג'ה, של הקומוניסטים, כל הפסלים זרקו אותם לאיזושהי פינה, הורידו אותם מהמרכזים, שמו אחרים, וכולם מרוכזים פה מאחורי המוזיאון. ואתם רואים את הרחובות בלילה, מוארים, מקומות, באמת יפה. עדיין, הנה זה, אמרתי לכם, זה מתחת לכל זה, זה הבונקרץ 2. והבונקר שעדיין ישנו. ליד טיראנה יש את הפארק הלאומי, DIT, ויש רכבל שעולה למעלה. זה משם רואים את כל טיראנה, את כל העמק, וזה משהו יפהפה. יש מסעדה, יש בית מלון שם למעלה. מאוד נעים. עכשיו במרוץ למיליון, האחרון יראו אותם נוסעים וקיבלו את הפתקים שם למעלה על ההר. רציתי לספר לכם מעט על הבקטשים. חבר'ה, זה זרם סופי באסלאם, זרם שונה שלא כולם מכירים בו. יש בו יסודות גם סונים וגם שיעים ואף פילוסופיות, כמו הדרווישים בטורקיה. זה זרם אחר שלא כל המוסלמים מכירים בו, כמו אחמדים, כמו האלה, כל מיני זרמים שיצאו מהאסלאם, גם הדרוזים בעצמם היו שיעים. והקימו זרם משלהם, כאשר המרכז הרוחני שלהם, כמו הבאים, המרכז הרוחני של הבאים זה אצלנו בחיפה, ושל הבקטשים זה פה, בטיראנה באיזה. אז זה מתחם יפה עם בית מקדש ממש מפואר, פה אתם רואים בצד שמאל, ולמטה יש מוזיאון יפה שחייבים לבקר. הנה זה המתחם, וזה בצד שמאל אתם רואים בתוך המקדש. הם קוראים למסגדים שלהם, זה לא מסגדים, הם קוראים לזה תקה, ופשוט הם צנועים מאוד, רק המרכז הוא מפואר. ויש להם את הבבא שהוא ממונה על ידי החכמים, ויש תלבשות, זה אחד מהבבאים שהיו. טוב, נתחיל לזרום לכיוון הטיול עצמו. דורס, זאת עיר עם השפעה רומית, השפעה ונציאניאנית, היא על החוף, ממש לא רחוק, 30 קילומטר מטיראנה, עיר יפהפייה, זה היה מקור, אחד מהמקומות של ההתנגדות של הפרטיזנים, לכן יש בו הרבה מונומנטים לזכר הפרטיזנים. כשהייתי שם ב-2019, אכלנו שם
לא רחוק, הנה פה בבית מלון הזה למעלה, אכלנו שם, שתינו קפה בהפסקה שלנו, ונסענו משם. למחרת שמענו שהייתה רעידת אדמה, וכל המבנה הזה ניזוק, ועד היום הוא לא מורשה להיכנס בו. הוא עדיין בשיפוצים. 5 שנים, 6 שנים. זה הנופים באמת שווים, יש גם עתיקות, יש אמפיתיאטרון רומי, ונוף יפהפה, זה עיר קרית יפה, אתה יכול ללכת, יש טיילת יפהפייה, באמת עיר נחמדה. עתיקות רומיות, הייתה עיר חשובה לרומים, על הדרך מרומא לכיוון איסטנבול, אז ויה איגנסיה, מי ששמע על הדרך הזאת, אז היא עיר שמשלבת המון היסטוריה והמון חידושים, וגם עיר יפה, גם מבנים חדשים, כמו שאמרתי, הטיילת, שווה לבקר. ולא רע. תודה. עיר נמל, כשהוא חזר עצמאות ב-1919, היא קיבלה את המעמד שלה, והיא משמשת כבירתו של מחוז לורה. שם הכריזו על העצמאות ב-1912. יש פסל העצמאות מאוד יפה, וגרים שם כ-100,000 תושבים. אתם יכולים לראות, היא נמצאת במפרצון יפה, וזה תמונות מהעיר, עם טיילת יפה, בנים, בתים יפים. חבר'ה, מי שחשב עזה, שישכח מזה. זה ממש עיר יפה, מטופחת, מסודרת. זה אנדרטת הניצחון מ-1912, שזה כשקיבלה עצמאות. זה מין אוטונומיה, זה לא בדיוק עצמאות. והאנדרטה הזאת נוצרה ב-1972, וזה מין מראה את הסוציאליזם, זה האנדרטות הסוציאליסטיות החזקות. בירת. בירת היא עיר שוכנת במרכז, בדרום מרכז אלבניה. עיר 1,000 החלונות. אתם רואים, יש למעלה על הגבעה את המצודה הזה, בירת העתיקה. גרים שם אנשים, ויש למטה העיר. ולמה 1,000 החלונות? אתם רואים, כל הבתים בשכונה הזאת מלא מלא חלונות שפונים לכיוון הנהר. אתם יכולים לראות המיקום שלה פה. זה המצודה. אפשר לעלות למצודה, להיכנס, זה 2 דרכים. קשה, אבל אפשר. ובפנים יש ממש עיר שלמה שהיא מוקפת בחומה, ואפשר לשוטט שם, ויש שם מוזיאונים, יש שם כנסיות, יש שם הרבה דברים. זה תצפיות, זה ממש תצפית שרואים את כל העמק ממול. זה הפסל של אלכסנדר מוקדון בכניסה באחת הכניסה השנייה. ועוד. ממש
תודה רבה. עובר? עובר ברת? לא. עכשיו עובר? עכשיו יש מסך שחור. עכשיו הבא. כן. עבר? עבר, אנחנו בברק. כן. לא, ג'ירו קסטרה. ג'ירו קסטרה עכשיו. כן. טוב, זה עוד עיר עם השפעה יוונית חזקה, היא בדרומה של המדינה. בדרך כלל, תראה, החלוקה היא שבדרום יש השפעה יוונית, אז גם הדת היא יותר, יש פחות מוסלמים ויותר נוצרים, אורתודוקסים. באמצע יותר מוסלמים אלבנים. בצפון יש יותר גם קרובים למונטנגרו, אז יש גם נוצרים קתולים, ויש ערבוב, אבל זה פחות או יותר מתחלק ככה. ההשפעות של המדינות השכנות משפיעות על הפנימה של אלבניה. עיר מאוד מיוחדת, באמת היא יושבת על ההר, הכל עליות וירידות, חבר'ה, קצת קשה שם, אבל עיר יפהפייה, וזה עיר הולדתו של אוג'ה. עוד תמונות מג'ירו קסטרה, באמת תצפיות יפות, ליד הנהר וזה. יש שם כמה בניינים שבאמת נשמרו יפה מהתקופות העתיקות. עלי פאשה זה גם אחד האדריכלים, אחד השליטים של העות'מאנים ששינה שם כל מיני דברים ארכיטקטורה. סרנדה, חבר'ה. סרנדה זה עיר חוף דרומית עם השפעה ונציניאנית, השפעה יוונית. היא קרובה לקורפו, 18 קילומטר מרחק, יש מעבורת יומית. וגם, כמו שאתם רואים במרכז, בתמונה בצד שמאל, במרכז, העיר נתגלה בית קברות יהודי, עם כל הסממנים, זה הפסיפסים שהיו שם, אז העלו אותם פה על הקירות. אפשר לבקר שם, זה היה סתם מוזנח קצת, לא רואים הרבה, אבל נתנו לזה מקום להנצחה. ופה באים הרבה תיירים, אפילו קופצים יום מקורפו, קצת להרגיש, זה עיר יפה, עיר מודרנית, בתי מלון והכל. יש עוד עיר יפהפייה שאני מאוד התאהבתי בה, פרמט. עיר קטנה, באמת, אבל מה? נקייה, מסודרת. עיר הפרחים אני קורא לה. כי תראו, כל העיר מקושטת בפרחים, מטופחת ויפה. והאטרקציה העיקרית זה הצוק הזה שעומד פה. אתה יכול לבוא ולעלות אחר כך ולהגיע עד למעלה ולהשקיף מהצוק לכל הכיוונים, זה מראה. זה הכיכר המרכזית, יש פה בית מלון, אבל יש עוד בית מלון יותר טוב בצד ימין של זה, שכדאי באו. זה מאוד ישן. אבל אני אהבתי שכל העיר, כמו שאתם רואים פה, מלאה פרחים. והנה, כמו שאתם רואים, אני אוהב את הפרחים, אני אוהב צבע, אז הבאתי תמונות משם. וזה גשר הקדיות, מעיינות מים חיים, זה גשר בתקופה העות'מאנית,
יש פה מעיינות מים חמים, הרבה באים לפה להתרחץ, אבל זה לא התרשמתי מזה במיוחד. שקודר, זה שקודר, בצד האלבני יש את העיר שקודרה, שיושבת על האגם שקודר, שמחולק בין אלבניה למונטנגרו. כשאנחנו עושים את הטיול של מונטנגרו, יש לי בעיה בעכבר. כשאנחנו עושים את הטיול של מונטנגרו, אנחנו שתים פה בצד הזה של האגם, הצד השני של האגם, ונהנים מהיופי וזה. פה אנחנו גם עושים שייט, אבל יותר צנוע פה באזורים האלה. 75,000 תושבים, עיר יפה, נמצא כבר בצפון, וקרובה למעבר גבול למונטנגרו, ולמרגלות האלפים. זה כבר אזור אחר ואקלים אחר. חיבור הנהרות שיוצאים משם, אתם יכולים לראות, וגם יש שם נביאות של מים לנהרות שממלאים את הנהרות. אגם שקאדר הוא אחד מהאגמים הכי גדולים באירופה, וגם עמוק, ומים מתוקים, ומאוד חשוב. מבצע רוזופה, גם כן, יש אגדה, נעשה לכם ונספר לכם את זה בקצרה. מחיר החומה, כשבנו את החומה, בנו אותה 3 אחים, שלמו לו על בניית החומה. ואז בכל לילה, באופן מסתורי, החומות שהם בנו ביום, היו נופלים, קורסים בלילה. ואז החליטו לחתום, החליטו כנראה שחייבים להקריב קורבן אדם, כדי שהחומות לא ייפלו. אנחנו מדברים על התקופה של האלירים בשביל. עשו הסכם, החליטו שהאישה הראשונה שתגיע למחרת להביא להם ארוחת צהריים, תהיה זו שתיקבר בחיים בתוך החומה. והם נשבעו לא לספר על כך לנשותיהם. אבל 2 האחים הגדולים הפרו את השבועה, ורמזו לנשותיהם להישאר בבית ולא להביא להם אוכל. רק האח הצעיר שמר על הסוד. ועד למחרת הגיע רוזופה, אשתו של האח הצעיר, להגיש להם אוכל. וכשסיפרו לה על הגורל המר המצפה לה, היא קיבלה את הדין באצילות, אך ביקשה בקשה אחת. לרוזופה היה תינוק יונק, לכן ביקשה להשאיר את חלקה הימני של גופתה מחוץ לחומה. זאת אומרת, שד אחד שתהיה בחוץ. עין אחת גלויה, כדי שתוכל לראות את בנה, יד אחת חופשית כדי שתוכל ללטף אותו, רגל אחת חופשית כדי שתוכל לנענע את הריסתו, ושד אחד חשוף כדי שתוכל להמשיך להעניק אותו. האגדה מספרת שהחלב המשיך לזרום מהשד גם לאחר מותה, כדי להזין את הילד. עד היום, דרך אגב, עד היום באמת יש מין נזילה שם, של מים באזור, שם אומרים שהיא קבורה בחומה, והמים האלה הם לבנים. אבל אני משער שזה בגלל אבני הגיר, אבל שממנו עשוי חומה. יש ליד שקודרה פארק ביליני, אחד מהפארקים, אחד מהדברים היפים ביותר שיש, חבר'ה. יש שם שייט, אפשר לשוט שם על הנהרות, צבעים של המים, כמו שאתם רואים פה. חלק כזה? זה בצפון, באלעד, כן, רואים את ההבדל. באלעד שקודרה. בטח שרואים. חבר'ה, זה מקומות יפהפים, שתים, יש מקומות שאפשר לשחות שם. המים קפואים, למה זה בא מסרגים.
מהערים. אני הכנסתי אצבע, זה הספיק לי. אבל באמת הטבע פה משגע. לא שומעים. בוטרינט, ממש בדרום, בקצה, בגבול עם יוון, ישנו אתר היסטורי מאוד חשוב, עוד מתקופת היוונים, אחר כך הרומאים. יש פה עתיקות לרוב, רואים את האמפיתיאטרון, רואים את החומות, יש גם כנסייה בין העתיקות שיש. מאז מטפחים את זה, מסתדרים את זה, מי שאוהב ארכיאולוגיה ועתיקות, ממש שווה לראות את זה. זהו, זה שטח ענק, מלא, וממש קרוב לעיר קורפו. הרבה באים מקורפו לשם. יש עוד כמה מקומות היסטוריים, כמו אפולוניה, ועוד כמה מקומות שהם בתקופת הרומאים, אבל אנחנו נתקדם. העיר פוגרדץ, ויושבת על האגם אוכריד, גם כן אחד מהאגמים שבצד השני זה מקדוניה הצפונית, ובאמת מקום יפהפה. משם אפשר לעבור, ממש לא רחוק משם, לעבור למקדוניה. אבל גם פה אפשר לעשות שייט וזה, ולטייל. זה קרויה. העיר קרויה זה עיר הולדתו של סקנדרברג. עיר יפהפייה, יש פה שוק אותנטי. זה התמונה בפתיח צולמה פה בשוק הזה. יש פה בית מלון פנורמה, ממנו אפשר לרדת ישר לשוק, וברגל אפשר לעלות למצודה. זה פה לא כל כך מסובך, הכל קרוב, אבל תראו איזה נופים. ואז זה המצודה למעלה, רואים אותה בתמונה, גם זאתי וגם זאתי. ובמצודה יש את המוזיאון של סקנדרברג. יש שני מוזיאונים. אחד זה מאוד מרשים, עם כל ההיסטוריה של סקנדרברג, כולל החרב המקורית שלו והקסדה שלו. ויש עוד מוזיאון ליד, מוזיאון האנתרופולוגי של החיים של הכפריים בכל מיני תקופות, שממש בית מאובזר, כמו בתקופות הפאודליות העתיקות. זה סיפרתי לכם את הסיפור של העיזים עם הלפידים, שזה נראה לעות'מאנים כמו צבא ענק, ופה המצודה של קרויה. וכמו שאתם רואים, בתוך המוזיאון יש גם את הסיפורים של הקרבות שהוא ניהל, ותשימו לב על הקסדה שלו פה עם קרני העזים, קרני העז. זה המוזיאון האתנוגרפי שנמצא שם גם כן במבצר למעלה. אפשר לבקר בו ולראות איך את החיים הכפריים של האזור. זה המוזיאון של סקנדרברג. הם לא שומעים. המוזיאון של סקנדרברג מבחוץ. העלייה אתם יכולים לראות, וזה בפנים. בצד השני זה המוזיאון בפנים. וכמו שאתם רואים, הנה סקנדרברג עם הקרניים, ופה אני במוזיאון האתנוגרפי מאחורי סורג ובריח. פה תמונה על המצודה מהמלון. צילמתי את זה מהמלון, רואים את זה, ממש יפה. עוד תמונות מתוך המוזיאון. העין הכחולה, זה נביאה של מים, מעומק של 50 מטר, מים צלולים, מים נקיים, מים טובים, הרבה באים לפה לטייל, לראות את הנביאה, ורואים את הבועות
של המים שיוצאים מהאדמה, וזה מקום יפהפה לנפוש בו כמה לפי הצבע של המים זה כמו שאתם רואים, זה מעיין קריסטי, זה מים שנובעים מבין הסלעים, בין השכבות של הסלע, מוצאים מקום לצאת ויוצאים החוצה. אגם קומן, אנחנו לא מתקרבים לסוף. אתם יכולים לראות מה שהם עשו על הנהר הזה, קומן, הם שכרו אותו, ואז זה נהפך לאגם. ופה יש באמת טבע יפהפה. עושים שייט פה משהו יפהפה. ולפעמים אתם תראו, יש כל מיני מקומות יפים, נסתרים שיש בהם מסעדות, יש בהם... קשה לתאר את היופי, חייבים להיות שם, לעשות את השייט, להגון באיזה פונה, וליהנות מהמקום, מהאוויר. אגם אוכרית, משותף עם מקדוניה, לא רחוק משם יש את שני מקומות חשובים, אחד מנזר נחום ועוד מנזר סנט ג'ורג' ומקומות ממש גם אחד מהאגמים היפים שיש, ולא רחוק משם יש גם את העיר אוכרית. סליחה שנייה. זה המנזר נחום. מנזר נחום היה אחד מהתלמידים. לא שומעים חיים. מנזר נחום הוא היה התלמיד של האחים מתאוס וקירילי. הם לקחו את מה שהאחים כתבו והפכו את השפה הקירילית לנגישה יותר. הם היו מורים ומחנכים, הוא וקלמנט, וקלמנט המשיך באוניברסיטה, ובסופו של דבר נחום נהיה נזיר, והחליט להשתקע פה במנזר הזה, במנזר קטן, חמוד, וכשנכנסים בפנים, הקבר שלו פה, הכל זה פרסקו, זה ציורי קיר, מאוד מאוד ייחודיים. שם גם יש את הנביאות של המים שיוצאים מהאגם ואחר כך לנהר. מראה טבע טיפוסי בצפון של אלבניה, יערות, גבוהים ומפלים ומעיינות, הרבה מים, הרבה יערות, נותן הרבה שקט ונחת. זה חבר שלי מכיר. ואני רוצה להמליץ על מסעדה. זה יותר ממסעדה, זה חווה חקלאית שהם מגדלים את הכל, הם עושים את הכל, את הגבינות, את הגידול של אבזים, גידול של הכל, ויש שם מסעדה באמת נהדרת, קוראים לה מיריצי, וזה אירוח כפרי, זה משהו טעים, יפה, ובאמת מארחים יפה. יש לידם חוות דגים, פה הכניסה למסעדה, מסעדה יפהפייה גם כן, ואיך אומרים, מהאחו לשולחן אני שמתי פה האבזים שיש להם פה, והם עושים גבינות, הם עושים ריבות, הם עושים הרבה דברים. ויש שם לא רחוק, גם ליד פרוגרדץ, יש
בית חרושת למסכות ונציאניאניות. לא עושים את המסכות האלה בוונציה, אלא המקור שלהם הוא פה. ואת כל המסכות שאתם תמצאו בוונציה, המפעל שלהם זה דווקא פה. מי שהיה בוונציה, עוד כשאתה נכנס לעבור פרטו, אז יש שם מוכרים כל מיני מסכות. אז חלק זה חיקויים, אבל המקורים זה פה. אז אתם יכולים לראות איזה עושר של המסכות הוונציאניות. כמובן זה תמונות שלי, אני צילמתי, לא הפסקתי לצלם פה. ממש דברים יפהפיים. האובססיה שלנו, הרוג'ה, כמו שסיפרתי לכם, זה היה בונקרים, מלא בונקרים בכל מקום. אנשים לקחו אותם, הפכו אותם לדברים אחרים היום. אז הבאתי כמה דוגמאות קטנות. המספרים, כל אחד... לא שומעים. אני אומר המספר של כמה... כל אחד בפני עצמו, יש המון, אי אפשר לדעת. אתם רואים פה פזורים בכל מקום, הבונקרים. ואז זה הנצחה ליהדות אלבניה, שנספו בשואה, לא הרבה נספו, אבל כן עדיין נספו. טוב, אז אני מודה לכם על ההקשבה. תודה רבה לך. אני מקווה שנהנתם למרות הכל. לא. תודה לך. תודה חיים. תודה רבה. היה מעניין מאוד. וכמו הבקשה היחידה שלי, עוד פעם, נהנתם, קיבלתם מידע, ספרו לחברים. זה הכל. חיימקה, תודה רבה. חיימקה, קרידו, תודה רבה. מעניין כתמיד. אין עליך בהרצאות וגם בטיולים, מדריך מעולה. תודה צביה. אנחנו עוד נדבר. בכיף. אז חברים, באמת, אם נהנתם, אני אראה שזה טוב. אני אצא עם עוד הרצאות, יש לי מלא הרצאות. נשאיר לכם את הזמן הבעייתי הזה. אולי שבוע הבא אני אצא עם עוד הרצאה. משהו קליל כדי להפיק את המתח שאנחנו חיים בו. אז תודה רבה לכולם, ונתראה ונשתמע. אם מישהו יכול לכתוב משהו, בשמחה חבר'ה. בדף שלי, בפייסבוק שלי, אני אשמח מאוד.